שלום, יש לי העונג להציג את חברתי הטובה, שכבר די הרבה שנים אנחנו רצות והולכות ביחד, משתדלות יותר מפעמיים בשבוע, לא תמיד זה מצליח לנו, וברוב הפעמים שאנחנו הולכות ביחד ומדברות הרבה, אנחנו מדברות לא פחות ממה שאנחנו הולכות, אנחנו מדברות גם על רז. ולאורך השנים אמרתי לרחלי דוד, חברתי שמוצגת בפניכם פה, שאני ממש ממש חושבת שהיא צריכה לספר את הסיפור של המשפחה שלהם ושל רז לעולם, כי אני חושבת שיש בו הרבה השראה ויכול להביא תועלת להרבה אנשים. אז רחלי, ממש שלך. אוקיי, אז שמי רחלי, אני אמא של רז. רז הוא בחור מקסים עם מגבלה שכלית התפתחותית, שמאובחן עם תסמונת ה-X השביר. התסמונת הזו היא תסמונת גנטית שגורמת לפיגור שכלי ואוטיזם, ובשיחה הזו רציתי לשתף אתכם לגבי התמודדות עם קשיים שחווינו לאורך השנים, לגבי החשיבות לא לוותר על השאיפות והחלומות של ההורים, וגם על החשיבות להקשיב לרז ולא רק לעצמנו. אז בבקשה. אני אשאל אותך שאלות קטנות שהן הנקודות שבאמת גרמו לי לחשוב לאורך השנים שמה שיש לך להגיד מעורר השראה. אז דבר ראשון שרציתי ככה לשאול אותך, לאורך השנים יש לנו לשתינו דיון על המילה משבר. אני רגשנית מביאה לך כל מיני משברים, ואת אומרת לי, משבר, זה מילה בעייתית, אוקיי? אז אני רוצה, אם אפשר, שתספרי לי קצת על נקודת המבט שלך על משברים. כן, כלומר, אני לא מאוד אוהבת את המילה משבר, ומאוד משתדלת לא להשתמש בה לאורך השנים, ולנסות להגדיר את זה קצת במילים אחרות, כמו למשל התמודדות עם קשיים, או צומת קבלת החלטות, או זה הזמן שרז מכריח אותנו לקבל החלטות, משהו בסגנון הזה. ואני אספר איזשהו סיפור, שהוא סיפור מכונן מבחינתנו, מבחינתי ומבחינת עופר בעלי. רז אובחן בגיל 1.5, היה לו איזשהו עיכוב התפתחותי, והתחלנו לעשות איזשהן בדיקות, והיינו אצל רופא התפתחותי, ואצל גנטיקאי, ומהר מאוד הבחנו את ה-X השביר, ורז הוא הבן הבכור שלנו, ויום בהיר הודיעו לנו שהבן שלנו הוא ילד עם פיגור שכלי, והיינו ממש בשוק, באבל. הזמנו משפחה וחברים לבוא אלינו הביתה, ממש סוג של שבעה, כלומר ממש לא ידענו מה לעשות עם עצמנו, וכמובן רז היה איתנו בחדר ליד, אבל האווירה בבית הייתה באמת אווירה של עצב מאוד מאוד גדול. ואחרי כמה ימים, אולי שבועות של עצב ובכי והתאבלות, בעצם התעוררנו שנינו לפנות בוקר, עופר ואני, וממש קיבלנו החלטה, אמרנו לעצמנו, זה לא עוזר מה שאנחנו עושים עכשיו, זה לא עוזר לנו, זה לא עוזר לרז, אנחנו חייבים לקבל החלטה שתהיה לנו משפחה יפה, שתהיה לנו משפחה טובה, שיהיו לנו חיים טובים, ואנחנו צריכים את זה בשביל רז ובשביל הילדים הבאים שלנו, וכמובן בשביל עצמנו. וההחלטה הזו הייתה החלטה מאוד קרה, מאוד יבשה, מאוד לוגית. כמובן שאי אפשר היה ליישם אותה למחרת בבוקר, זאת אומרת זה איזשהו תהליך, אבל ההחלטה הזו הייתה החלטה מכוננת שלאט לאט הוציאו אותנו לחיים טובים ורוב הזמן שמחים. זו דוגמה אחת. דוגמה שנייה, דוגמה של מסגרת חינוך. תמיד עם ילדים עם צרכים מיוחדים, במיוחד יש התלבטויות לגבי
מסגרות חינוך, וכשרז עלה לכיתה א', אנחנו החלטנו לנסות לשלוח אותו לכיתה קטנה, לכיתה מקדמת, בבית ספר רגיל, בבית ספר השכונתי שלנו, ומאוד רצינו שהוא ישתלב. מילת המפתח הייתה שילוב, גם אז, גם היום. מאוד רצינו שהוא ישתלב, בכלל לא רצינו לשמוע על החינוך המיוחד, ובאמת עשינו כל מה שיכולנו, וזה החזיק מעמד 3 שנים, ובקיץ בין כיתה ג' ד', רז בקיץ, בחופש הגדול, למרות שהוא היה ילד פחות מילולי ופחות מתקשר ולא מצליח להסביר בדיוק מה הוא רוצה, בטח לא ברגשות ובדברים מורכבים, והוא התחיל ממש לכעוס ולטרוק דלתות בבית ולהגיד אני לא הולך, ובלילה היו לו ממש סיוטים, והוא קילל תוך כדי שינה, עמדנו ליד המיטה, והוא קילל את הילדים, והוא קילל את המורה, והוא היה כל כך סוער, ואחרי כמה ימים כאלה אמרתי לבעלי, אנחנו חייבים להקשיב לו. אמנם הוא לא אומר את זה במילים רגילות, אבל זה ברור שלא טוב לו, ואנחנו לא יודעים למה לא טוב לו. אבל לא טוב לו, והוא סובל, ואנחנו נעביר אותו לחינוך המיוחד. וככה, למחרת היום, ניגשנו לבית ספר של החינוך המיוחד, אחד מבתי הספר הטובים בחיפה, והודענו למנהלת שאנחנו מעבירים את רז אליה. וזה היה תהליך מאוד יוצא דופן, כי בדרך כלל לא ההורים הם אלה שמובילים את התהליכים האלה. סליחה. לא ההורים הם אלה שמעבירים, רגע, שמעבירים את הילדים שלהם, בדרך כלל מערכת החינוך היא זו שמעבירה, ומאלצים את ההורים להעביר את הילדים שלהם מהחינוך הרגיל לחינוך המיוחד, אבל כאן זו באמת הייתה פעם ראשונה שהקשבנו לו, וזה היה כל כך ברור המסר שהוא העביר לנו, ומאוד שמחנו, היינו מאוד רגועים, ובאמת היה לו מאוד טוב בבית ספר החדש. עוד דוגמה של קבלת החלטות, זה כבר בגיל יותר בוגר. בגיל 21 רז סיים בעצם את לימודיו בחינוך המיוחד, והתחיל בתעסוקה, תעסוקה שיכלו להציע לו בחיפה והאזור. אלה תעסוקות מוגנות מכל מיני סוגים, תעסוקות שבהם יושבים כמה עשרות חבר'ה עם צרכים מיוחדים ברמות תפקוד שונות, ועושים כל מיני עבודות פשוטות, ממלאים מלחיות, כל מיני סכומים ונירות ומדבקות ודברים כאלה, ורז מאוד סבל, הוא לא היה מסוגל לשבת לאורך זמן יותר מ-15 דקות, הוא לא היה מסוגל להתמיד בכלל במשימות, הוא מאוד כעס, היה לו מצב רוח רע, הוא בסופו של דבר הסתובב ונתנו לו מטאטא רק שיטאטא את השבילים כדי שיעשה משהו, ואנחנו היינו מאוד חסרי אונים, והעברנו אותו מתעסוקה מוגנת אחת לאחרת, אמרנו אולי התעסוקה הזו יותר טובה וזאת טובה וזאת טובה, וככה הוא גם לא רצה ללכת בימי ראשון בבוקר, הוא בכה, ואנחנו לא ממש הקשבנו לו. ואז אחות של רז, שהייתה אז בת 16, יש ביניהם 8 שנים הבדל, כשהיא שמעה שוב ושוב את רז לא מרוצה ובוכה וצועק, ושאנחנו בעצם מכריחים אותו ללכת לעבודה, כי מה נעשה? לאן נשלח אותו? ואז היא דפקה לנו על השולחן, ואמרה לנו, אתם לא מבינים מה אתם עושים. אתם לא רואים? אתם לא רואים שהוא סובל? אתם לא רואים שהוא בוכה? מה אתם עושים? אתם לא עושים כלום. אתם לא עושים? אני אעשה. ובחורה בת 16 עם כל הרצון התחילה להרים כל מיני טלפונים למרכז הטניס, לראות אם הוא יכול לעשות כדורים. זה הייתה יוזמה מקסימה, אבל לא נוצר מזה שהוא תוצר, אבל לעופר ולי המראה הזו, השיקוף הזה לפנים,
הוא פשוט טלטל אותנו, הוא טלטל אותנו, אמרנו, יואו, כמה היא צדקת. אין, אנחנו לא יכולים להמשיך לא לעשות כלום, אנחנו נעשה משהו, אנחנו נקים משהו. ובין פה לשם, בין פה לשם, אחרי שרז והחברים שלו התנסו בקורס סייסות, זאת אומרת, הם למדו את מקצוע הסייסות, את עבודת המשק בחוות סוסים. בסיכומו של דבר אנחנו הקמנו עמותה והקמנו חוות סוסים לרכיבה טיפולית, לחווה קוראים חוות כרמל בשפיה, והחווה הזו פועלת כבר 3 שנים, ורז ועוד 10 חברים שלו עובדים שם, ואנחנו מאוד גאים בו וגם בעשייה שלנו כמובן. אז לשאלה שלך, אז מיכל. כן, אז אני מניחה שכולכם כבר הבנתם מאיפה אני שואב את ההשראה שרציתי שתעבור אליכם. באמת הנקודה הזאת בזמן שבו בעצם נגמר חוק החינוך של אנשים עם מוגבלויות בגיל 21, שהוא בדרך כלל באמת צומת דרכים, ובדרך כלל באמת אחת ההשערות או האמירות של המערכת עד גיל 21 אנשים עם מוגבלות מגשימים את הפוטנציאל שלהם, זאת אומרת הם מקבלים כל מה שהם יכולים מהמערכת, וכבר יש פה רמז מטרים בזה שרחלי מספרת איך בעצם החיים של רז נראו אחרי גיל 21, אבל אני רוצה רגע להתעכב על העניין הזה של הגשמת הפוטנציאל, כי בעיניי מהיכרות עם המשפחה שלכם, לא רק רז, לא היה חשוב לכם רק שרז יגשים את הפוטנציאל שלו, מה שחשוב לכם כמובן עד היום ועד יומכם האחרון אני מניחה, אבל יש פה עוד כמה אנשים במשפחה והייתי רוצה שתספרי קצת על הגישה שלכם לגבי הזכויות של שאר כן, החברים במשפחה. כן. בעצם דיברתי על זה שרז אובחן בגיל 1.5 ועל המשבר והאבל. בתוך זה בעצם נפגשנו עם רופא התפתחותי שהמליץ לנו בצורה מאוד חד משמעית שאחד מבני הזוג צריך להישאר עם הילד בבית, וכשהוא אומר אחד מבני הזוג זה ברור שזאת האישה. ואני שמעתי את זה ואני ממש הזדעזעתי, אני בדיוק סיימתי תואר שני בטכניון, למדתי תואר ראשון ביולוגיה ותואר שני במדעי איכות סביבה, והתחלתי ממש לעבוד במשרד הבריאות, ואז בא מישהו ואומר לי, תשמעי, לא חשוב מה למדת, בואי, יש לך פה ילד עם צרכים מיוחדים, את צריכה להשקיע בו. זה היה לא פשוט, לא פשוט, כי אני הייתי מאוד נחושה שזה לא יקרה לי, שאני פתאום אשאר בבית עם תינוק שאני לא ממש יודעת מה לעשות איתו בינינו. ולשמחתי באמת עופר מאוד תמך בי, וגם ההורים שלי אמרו לי, את תעשי מה שאת חושבת. חמותי לא אהבה את הרעיון הזה, היא הייתה מאוד בעד שאני אשאר בבית ואשמור על רז ואטפל בו כי אני אימא שלו. גם נוצר מזה ריב מאוד גדול, לא דיברתי איתה הרבה מאוד שנים בגלל זה. היא כבר לא איתנו, זיכרונה לברכה, אבל זה באמת הייתה נקודה לא פשוטה. וברגע שקיבלתי את ההחלטה שאני לא מוותרת על עצמי, ואני לא מוותרת על הקריירה שלי, ואני כן אצליח להיות אימא טובה לרז ולבאים אחריו, ועם עזרה, ואני אצליח, ואנחנו נצליח להביא את העזרות המתאימות, וככה זה היה, ואני כל כך שמחה ומאושרת על ההחלטה הזו. אחר כך פגשתי עוד הרבה אמהות והרבה משפחות, במיוחד אמהות, שלמדו והיו להם חלומות, ואמרו, לא, אנחנו נשארנו בבית. אז יכול להיות שלחלק מהאמהות זה טוב, אני לא מתווכחת עם זה, אבל אני מאוד שמחה עם ההחלטה הזו. זו דוגמה אחת. אני רק אגיד כן, שאני חושבת שזה כמו מהדהד גם לשאר בני המשפחה. אני
באמת חושבת שגם עופר וגם הילדים האחרים שלכם, כולם הולכים לאור הדבר הזה, כל אחד מקבל בדיוק את מה שהוא צריך בכדי לשגשג. קודם כל, אני באמת מאמינה בזה שאימא שמחה והורים שמחים. רק תרמו לרז לאורך השנים, והורים מתוסכלים, או אימא שלא מגשימה את עצמה, אני לא בטוחה שהיא יכולה לתת את כל מה שצריך, אבל עוד פעם, זה מהניסיון שלי, ואני בטוחה שיש גם ניסיון ודעות אחרות. רציתי לספר עוד משהו לגבי להקשיב לרז, כן? מקודם נתתי דוגמה על החינוך המיוחד ועל בית הספר הרגיל ועל השילוב, אבל כשרז היה מאוד קטן, משהו כמו גיל 6, הוא היה עדיין בגן ילדים, והגן היה צמוד למרכז הטניס בחיפה. ורז כל פעם שהסתיים הגן הוא עמד, נאחז בגדר והסתכל ימינה שמאלה, ימינה שמאלה על הכדור, הלוך חזור, הלוך חזור, והוא כל הזמן רצה להיכנס למגרש ואמר אני רוצה כדור, ואמרנו מה נעשה, כאילו איזה סיכוי יש שהוא יחבר בין המחבט לכדור, ואמרנו אוקיי, נקשיב לו ונבדוק, ומצאנו באמת מאמן מקסים, מאמן טניס שאף פעם לא אימן ולא היה בקשר עם ילדים עם צרכים מיוחדים, הוא תמיד אימן את הילדים שהם הטופ של הטופ, אבל הוא לקח את זה כאתגר, ובמשך יותר מ-15 שנה רז שיחק טניס עם המאמן, וזה גרם לרז המון אושר, כמובן גם ספורט וגם קורדינציה, אבל זה באמת כל הזמן הוא הראה לנו, הנה אני יכול עוד, אני יכול, גם אם אתם חשבתם שאני לא באמת אצליח, הנה אני מצליח, וזה באמת לתת הזדמנות, זאת אומרת, גם אם הרבה פעמים אני לא האמנתי שזה אפשרי, אני גם לא האמנתי שרז יהיה סייס, אני לא האמנתי שהוא יהיה מסוגל לעבוד עבודה פיזית בחוות סוסים, באמת לא האמנתי, אבל נתתי את ההזדמנות ותמכתי, וזה מוכיח את עצמו, וזה מאוד מאוד כיף. עוד סיפורון זה על עמותת אתגרים, בעצם את עמותת אתגרים אני מעריכה שכולנו מכירים, זו עמותה שדואגת ומקימה חוגי ספורט לילדים ולאנשים עם מוגבלויות, ופה בחיפה יש את קבוצת הריצה, רז בקושי, זאת אומרת, יש לו גם איזושהי, זה לא מגבלה פיזית, אבל איזושהי קלאמזיות, איזה מין גמלוניות כזו, והוא גם בחור גדול ורחב, והציעו לי לשלוח אותו לחוג הזה, לפעילות הזו של ריצה בחיפה, ואני אמרתי, מה פתאום, כאילו, קודם כל, הוא בקושי ככה הולך, ומה פתאום לרוץ, וגם כל פעם מתחלפים המתנדבים, זאת אומרת, זה לא מתנדב קבוע שנפגש, אלא יש איזה עניין של כל פעם רץ איתו, רצה איתו, הם כל הזמן מתערבבים ומתחלקים, כל פעם יש מתנדב אחר, אמרתי, איזה סיכוי, מה פתאום בכלל, וגם האתגרים זאת הייתה הצלחה, ומעבר לזה, רז, בגלל שהוא כל כך רצה לתקשר עם החברים שלו באתגרים, בעיקר עם המתנדבים והמתנדבות, הוא בעצם היה לוקח לי את הטלפון הנייד, אני מדברת על אירוע לפני 10 שנים, הוא היה לוקח לי את הטלפון מה זה הנייד, היה בין 22 בערך, משהו כן, כזה? משהו כזה, והוא לא כתב והוא לא קרא, ובטח לא תפעל טלפון, והוא פשוט לקח והתעקש ונכנס לוואטסאפ, והתחיל, אני רואה, קורא מילים, ומתחיל לכתוב מילים, ולא האמנו, בעלי אמר לי, את בטוח, את כתבת לו, מה זאת אומרת, זה מדהים, הוא התחיל לכתוב מילה פה, מילה שם, בוקר טוב, אתם חברים שלי, וכל מיני דברים, וכמובן מיד כבר היה לו טלפון נייד, והוא יודע לתפעל אותו בצורה מסוימת, אבל בהחלט התקדמות מדהימה, רק בגלל המוטיבציה, לראות את התמונות של הקבוצה, ולתקשר איתם, וזה באמת, רז הוא סוד, הרי, רז בעברית זה סוד, אז רז הוא באמת סוד.
אני חושבת איפה השעון אני רוצה, שלנו שאני לא רואה אותו? אני חושבת עכשיו שאני אני רואה. רוצה להזמין אותך ברוח הדברים האלה. באמת קודם אמרת על העניין, את הסיפור הזה על הריצה, במקרה זה קרה במשמרת שלי, כשאנחנו התחלנו לרוץ והמאמן ריצה שלנו הזמין שרז יצטרף לאתגרים. אני עד היום זוכרת את הצחוק הגדול שלך, ואחר כך את מה שהוא אמר לך. אבל בהמשך גם היה באמת הסיפור הזה של הסייסות, שאחת האימהות, אחת החברות הזמינה שתלכו ביחד, שהנער והנערה ילכו לקורס טייסים לאנשים עם צרכים מיוחדים, ואת אמרת שלא נראה לך שיש לזה סיכוי, אבל את נתת לזה סיכוי. ואני לסיום מלא השראה אשמח אם תספרי קצת על התהליך הזה של איך הם נהיו טייסים ומה קרה, איך כן. הגעתם עד... כן. אז בתוך התקופה שרז והחברים שלו עבדו בתעסוקה המוגנת, כל אחד בתעסוקה מוגנת אחרת, אה, באמת לא רק רז, גם החברים שלו הרגישו מאוד לא טוב בתוך התעסוקה הזו, זה לא התאים להם, זאת אומרת התעסוקה הזו בהחלט יכולה להתאים לכל מיני ילדים אחרים, אבל לא לכל אחד. ואיזושהי חוות סוסים באזור פתחה קורס פרטי ללימוד עבודת המשק בחווה, בעורבה, לאנשים עם מוגבלויות. וחברות שלי החליטו שהן רושמות את הילדים שלהם, 5 אימהות, ואני אמרתי, מה פתאום? כאילו, רז אפילו לא ייכנס לעורבה, הוא יפחד מהסוסים, מה פתאום, איך הוא יחזיק מפוח, שזה עושה רעש, איך הוא... אמרתי, זה מוגזם, זה לא זה. וחברה שלי מאוד לחצה עליי, ואמרה לי, מה אכפת לך, רק שבוע, שבועיים. התקשרתי לעופר, אמרתי לו, תשמע, אין לי סבלנות לדבר הזה, באמת, אין לי כוח להתמודד עם זה, אם אתה רוצה, תיקח אותו אתה לניסיון. ובאמת, עם הניסיון, ובהתחלה הוא באמת, רז לא נכנס לעורבה, ורק מרחוק, ואחר כך הוא נכנס רק לאכול סנדוויץ', ו, ושם נוצרה האהבה הזאת. זאת אומרת, הקורס היה קורס של חצי שנה, וכל פעם המדריך היה שולח לי סרטונים שאני אאמין, כי בטלפון אמרתי לו, תשמע, אתה בחור נחמד, ואתה באמת כנראה עושה את המקסימום, אבל אני לא מאמינה לך שהוא הולך עם מפוח ומנקה עלים, כשבבית אצלנו, כשהגנן בגינה ליד היה משתמש במפוח, רז היה נכנס לחדר, מגיף את התריסים, נכנס למיטה ומתכסה בשמיכה. אז אתה אומר לי שעכשיו הוא משתמש במפוח? זה לא יכול להיות, אבל זה כן יכול להיות, וזה כן קרה. ורז גם כל כך אהב את הפעילות הפיזית הזאת, ואת הסוסים, והוא היה מחבק אותם, הוא לא רכב עליהם, אבל היום הוא כן אבל הוא רוכב. כן רוכב. אבל אז הוא לא רכב בשום אופן, הוא סירב, הוא פחד, אבל הוא כן חיבק אותם, וכל הוא עבר כזה שינוי גם מבחינת המנח גוף שלו, להיות זקוף, הביטחון הפיזי בגוף, הוא פשוט עבר מטמורפוזה בחצי שנה הזו. ואז החווה הזו בתחילת הקורונה נסגרה מכל מיני קשיים כלכליים, ולא ידענו מה לעשות, כי החבר'ה למדו שם, עברו הכשרה מקצועית בתחום הסייסות, אבל התנדבו שם מדי פעם, כמה פעמים בשבוע, ואמרנו, אוקיי, אולי נלך לחפש עבורם עבודה כסייסים בכל מיני חוות. וכשהייתי בחווה אחת או שתיים, והלכתי להציע את זה שרז והחברים יעבדו, וראיתי את התגובה, חזרתי הביתה ואמרתי לעופר, זה לא ילך, אף אחד בחיים לא יקבל אותם לעבודה, ואני גם יכולה להבין למה, זה לא עובד רגיל, זה לפעמים לא עובד חצי רגיל, אפילו רק שליש, וזה לא זה, אין מה לעשות. ובעלי שהוא בחור מוכשר ויזם, ויש לו אומץ, הוא אמר, סייסות זה מה שרז אוהב, הוא אוהב להיות בעורבה, הוא אוהב את הסוסים, הוא עובד, הנה הוא עובד, אנחנו נקים חוות סוסים. אמרתי לו, מה?
איזה חוות סוסים? אין לנו מושג בסוסים, 4 רגליים וזנב, לא בעלי ולא אני, מעולם לא עלינו על סוס, אין לנו מושג. אבל זה תחילת הסיפור. בסופו של דבר, סיפרתי, הקמנו עמותה, וגייסנו גיוס המונים, ואנשים מאוד טובים וחברות וחברים תרמו לנו, והקמנו חווה מאפס, חוות סוסים בכפר נוער מאיר שפיה, והחבר'ה שלנו עובדים שם, 11 חבר'ה, עובדים 5 ימים בשבוע, 6 שעות כל יום, הם עובדים קשה, בשמש, בחורף, לא תמיד זה קל, אבל הם מאושרים, ולראות את רז בבוקר מתלבש עם המגפי עבודה שלו, ועם הכובע, זה פשוט, אי אפשר לתאר איזה אושר זה, אושר גדול. אני חושבת שבאמת הסיפור מתחילתו ועד סופו הוא ככה מסביר עוד פעם את המסע הזה באמת, ואני חושבת באופן אישי שזה יכול להביא הרבה מאוד השראה להרבה אנשים, אם הם בתחילת הדרך, בצומת הדרכים שבו הם מקבלים את ההבנה שיש להם ילד לא כמו כל הילדים, או במהלכה, באמת בצמתים שבהם הם צריכים לקבל החלטות. ואני שוב רוצה להגיד, אני כמו שאתם מבינים מחוברת לרחלי ולרז בכל מיני עבותות, אבל החווה חווה שהיא חווה לרכיבה טיפולית שעושה עבודה, באמת אחת החוות, אני יכולה להגיד לכם, המצטיינות בארץ מבחינת הסטנדרט של הטיפול שלה, מטפלת גם באנשים עם נכויות, גם באנשים עם נכויות, צרכים רגשיים, אבל גם בבית הלוחם, בנכים, באנשים פוסט-טראומטיים, בנפגעי המלחמה האחרונה, והיא אבן שואבת להרבה מאוד טוב בעולם הזה. אז אני מציעה לכולכם לחפש את חלבת כרמל בשפיה. לא קל להתקבל שם לטיפול, כי יש שם באמת תור, רשימת המתנה ארוכה, אבל זה באמת מקום שהוא מעורר השראה. ואני באמת נורא נורא רוצה להודות לרחלי שהסכימה לבוא ולספר את הסיפור, כי לא תמיד זה קל בשמחה. לספר. וגם להודות לך יעל ולפרויקט הנפלא הזה, שגם אני התארחתי בו במחרוזת, ועכשיו שנתת לי הזדמנות לספר לעולם על מישהי שמביאה לי השראה, ואני חושבת שגם לאחרים. אז נורא תודה על ההזדמנות. תודה רבה לכן.